הפקת סרטון אנימציה שיווקי בשיווק נט. סרטון אנימציה שיווקי לעסק, הכלי האולטימטיבי שבהשקעה נמוכה חוסך לכם זמן ומגדיל את ההכנסה שלכם באופן מיידי. מטרת הסרטון השיווקי היא להגדיל את השורה התחתונה, מחירות. סרטון שיווקי צריך להיות קצר וענייני. ראשית, יש להתחבר לצורך של הלקוח, ואז כמענה לצורך להסביר למה השירות או המוצר שלך הוא הפתרון האופטימלי. בשיווק נט, הפרויקט שלכם מנוהל על ידי מומחה שיווק באינטרנט ארתור קלנדרו, עם ותק של 19 שנות שיווק באינטרנט. תהליך הפקת סרטון אנימציה בשיווק נט פשוט, מהיר ומותאם לצרכים המיוחדים שלכם. להזמנת סרטון התקשרו 054-2383-789. הנה כמה דוגמאות של סרטוני אנימציה שיווקיים שהפקנו ללקוחות. ג'ון, מה נסגר? פעם רביעית הולכים לסרט החודש. לא הגיע הזמן שנגוון? מאמי, האמת? לא מצאתי רעיון אחר. וסרט זה הכי פשוט וקל. יש לך רעיון אחר? תנו לי להציע לכם רעיון. מחפשים כרטיסים להופעות סטנדאפ? הגעתם למקום הנכון. סטנדאפ היום, מחר, השבוע, חודש וכל השנה. במחירים מיוחדים ובלעדיים לגולשי פורטל סטנדאפיסט. הבית של הסטנדאפ בישראל. מנהל קהילתי בקיבוץ, אתה לא באמת צריך לטפל בבעיות האלו, אבל אתה נאלץ לעשות את זה, לטפל בענייני אינטרנט, טלוויזיה, סלולר של כל חברי הקיבוץ. למה? כי אתה כנראה עדיין לא מכיר את גטמור, חברת ה-IT היחידה בארץ, המתמחה בפתרונות תקשורת ומחשוב לשוק הקיבוצים בישראל. אנחנו נהיה הכתובת היחידה שלך שתנהל עבורך את ה-IT בקיבוץ, כך שתשכח מתלונות ותפסיק להשקיע זמן ומאמץ בדיוק בדברים שהם המומחיות שלנו. צור איתנו קשר עוד היום ותקבל הסבר מפורט ומענה לכל השאלות שלך. תקבל פתרונות מוכחים המבוססים על 20 שנות ניסיון עבודה עם קיבוצים. שירה, זהו, פרשתי. מזל טוב, אהובי, ניפגש בערב, חייבת לרוץ לעבודה. משה, מה קרה? למה אתה מוטרד? פרשתי, סיימתי לטפח את הגינה, חפרתי בנטפליקס, ואני לא יודע מה לעשות עכשיו. חסר לי עניין, משמעות. אפ 60 פלוס, שמעת? שלום, הגעתם לאפ 60 פלוס, מרכז הכוונה וצמיחה לתושבים ותיקים. במה אפשר לעזור? פרשתי, מה עושים? אני שמחה שהתקשרת. בדיוק בשביל זה אנחנו כאן. אפ 60 פלוס מסייע בניהול ותכנון תקופת החיים החדשה, עיצוב אורח חיים בריא, התנהלות כלכלית נכונה, ניהול מערכות יחסים במשפחה, אוריינות דיגיטלית, פנאי משמעותי ועוד. תוכל להגיע למרכז ביום שלישי ב-10 בבוקר? שנייה, אני בודק ביומן. כן, אני פנוי. יופי, אז נתראה בשלישי הקרוב. אפ 60 פלוס, חיים מלאי עניין מתחילים כאן. זכיתם במחיר למשתכן? ברכישת דירה במסגרת התוכנית חסכתם מאות אלפי שקלים. כעת, שלקחתם או אתם בתהליך לקיחת משכנתה, אתם יכולים לחסוך אלפי שקלים על ביטוח משכנתה. איך? במקום לשלם ביטוח משכנתה במשך 30 שנה, בסוכנות לביטוח מור וליו, משלמים ביטוח משכנתה במשך 13 שנים ומקבלים את אותו הכיסוי. לפרטים, התקשרו או כתבו בוואטסאפ למספר 050-6622-919 או השאירו פרטים ונחזור אליכם. מאמי, איך היה בעבודה? אוש, אל תשאלי, יום מתיש. קנית לי? מה? יואו, אייפון! שכחתי. זהו, נפרדים. מה נפרדים?
לא צריך לריב, הכירו את שייפו.co.il. טלפונים סלולריים, טאבלטים, קונסולות, משחקים, מחשבים ועוד. קונים אונליין בשייפו.co.il. מחירים מיוחדים, משלוחים מהירים ושירות ואחריות ללא תחרות. אין עליך, נסיף. שייפו.co.il. גיטי, אני לא מצליחה למצוא זמן להגיע להביא את הפאה שלי לחפיפה וסירוק. וגם חשבתי לעשות עליה גוונים וקרטין, אבל אין לי דקה עם העבודה והילדים. ובכלל, הנסיעות. מה זאת אומרת, דבורי? לא שמעת על My Wig Online? הם אוספים לך את הפאה עם שליח ועושים לך חפיפה וסירוק, או טיפול קרטין, ואפילו משדרגים לך את הפאה הישנה לפרונט לייס, ומחזירים לך את הפאה עד הבית. לגבי הגוונים על הפאה, את רק צריכה לשלוח אליהם תמונה של מה שאת רוצה בוואטסאפ, והם עושים לך את העבודה ומחזירים לך גם כן את הפאה עד הבית, כך שזה חוסך לך גם זמן וגם נסיעות. באמת? מעולה, תני לי את הטלפון שלהם. My Wig Online, לפרטים והזמנות, התקשרו או כתבו בוואטסאפ למספר 054-663-1719. חפשו My Wig Online בפייסבוק ובאינסטגרם.